גרדיאנט פדר הוא דומה בשם לכלי הגרדיאנט הרגיל, אבל הוא עושה פעולה מאוד שונה. גרדיאנט פדר עוצר בעצם טשטוש הדרגתי או גורם למשהו להיעלם בצורה הדרגתית. זה טוב כשמשתמשים בזה בצורה חכמה. אז דוגמה, אם אני אצור פה תיבה, בואו נעשה אותה בלי קרמטל, ואני אקח פה את כלי הגרדיאנט פדר, שיפט ג'י זה קיצור דרך שלו, ונעשה לחיצה וגרם מהמרכז ימינה. אז תוכלו לראות שכל מה שנמצא מצד מהמרכז שמאלה ישלם, וכל מה שמהמרכז ימינה הולך ונעלם. איך אני יודע? אם אני אשים את זה מעל משהו, אז תוכלו לראות את האפקט, בעצם הכל הולך ונעלם. זה מה שבעצם גרדיאנט פדר עושה, הוא קוראים למשהו להיעלם בצורה דרגתית באיזה זווית שאני עושה. זה יוצר שקיפות, אוקיי? זה לא יוצר באמת מעבר צבעים ללבן. הסיבה היחידה שאנחנו רואים פה לבן זה כי הדף שלי הוא לבן. אם אני אצור בדוגמה רקע לדף שלי, בוא נעשה אותו לדוגמה תכלת או כחול, סגול, whatever, מרכז את הסיפור הזה, זה כזה אחורה, אז תוכלו לראות שהתיבה שלי בעצם הולכת ונעלמת בצורה שקופה. מה שמעניין, אפשר להשתמש בדבר הזה גם על טקסטים. אז אם אני ארשום פה לדוגמה טייפ, ונבחר איזשהו פונט שמנמן ונחמד, וכמובן אפשר להשאיר הכל חי, נשכפל את הסיפור הזה ונעשה לזה היפוך מראה. אז פשוט אני נכנס פה למעלה שעשות היפוך מראה, נצמיד אותם, בוא נגדיל אותם. יפה. עכשיו, נתפוס את הטקסט התחתון, ניקח את הכלי של הגרדיאנט פדר, ותראו מה אני עושה, נגרור מפה למטה. אז קליק וגרירה. ועכשיו יש לנו אפקט, כאילו הטקסט שלי יש לו סוג של השתקפות, שהוא הולך ונעלם. ממש נחמד שהטקסט שלי חי. אני יכול להמשיך להחליף לו את הצבעים, אני יכול להמשיך להחליף את הפונט וכל הדברים האלה. כי זה מה שבעצם הגרדיאנט פדר עושה, הוא אפקט, והוא לא באמת מעלים דברים. אז יוצר שקיפויות מאוד נחמדות. דבר נוסף שאפשר לעשות את זה, זה להכין את השטח כשאתם רוצים להכניס איזושהי תמונה וטקסט ואין לה מספיק ניגודיות. אז בואו נזרוק פה לדוגמה תיבה ונביא נגיד רקע כזה, נסדר אותו. אוקיי, שאני אנעל את זה עם קונטרול L כדי שזה לא יזוז. עכשיו נגיד אני רוצה להוסיף טקסט למטה, בואו ניצור איזושהי תיבה, בואו נעשה שהגודל פונט יהיה נגיד 30, זרוק פה טקסט, בוא נעשה אותו נגיד לבן, בוא נבחר פונט שהוא טיפה פחות מזעזע. אוקיי, עכשיו אתם יכולים לראות שלפונט די קשה להתקיים על הרקע הזה. ובכן, עם גרדיאנט פדר אני יכול להציל את המצב. בוא ניצור לדוגמה איזושהי תיבה, נזרוק אותו מאחורי הטקסט. מקש I יביא לי את כלי פיפטה, שימו לב, יש color theme tool ו-eye dropper tool, דברים שונים לגמרי, אתם צריכים את ה-eye dropper tool. נדגום פה, אם אתם רוצים להמשיך לדגום עוד צבעים, אז תחזיקו פשוט Alt. עכשיו, הוא לא דוגם דברים נעולים, אז בואו נשאר רגע את הנעילה מהרקע. אוקיי, אז אם אני אמשיך לדגום, פשוט תחזיקו Alt, הנה, כחול כזה. עכשיו תראו איזה יופי, אני אקח פה את הגרדיאנט פדר, ואני אגור מפה למעלה. ואז זה ייצור לי סוג של מעבר מאוד נעים, וזה עוזר לטקסט שלי להתקיים. לשם דוגמה, בואו נרחיב רגע את הדף. עכשיו, אם אני אשכפל את העיצוב הזה, אבל בצד ימין אני אעשה את זה בלי התיבה, אז תוכלו לראות איך זה נראה. קצת לטקסט מאוד קשה להתקיים. ואם אני אעשה תיבה בלי אפקט, אגב, כי למחוק את האפקט, פשוט קשו לכם את אפקט ותעשו דליט, ואם אין לכם חברות אפקט, אתם מורים כבר להבין שקשו לווינדו ונמצאת פה באפקט. אז הסיפור הזה יראה ככה, פשוט תיבה. עכשיו, זו החלטה בפני עצמה, ליצור תיבה לשקופה, וזו החלטה בפני עצמה. אבל כשאתם נוצרים את המעבר הזה, אתם נותנים סוג של רמיזה למה שמתרחש מאחורה. זה פתרון די נחמד ודי אלגנטי, והוא לא פולשני במיוחד. דברים נוספים שאפשר לעשות עם הסיפור הזה, בואו נחזיר רגע את הדף שלנו לגודל הגיוני. גודל הגיוני עומד. יופי. אוקיי, זה כשמדובר בכותרת. אז אני יכול ליצור דוגמה איזשהו סטריפ נחמד בכל מקום. לקחת את הגרדיאנט פדר ולתת לו להיעלם בהדרגה. עכשיו אני יכול לדפוק פה איזשהו טקסט גדול כמו כותרת, מספר עמוד, לוגו, כל דבר כזה, ויש לזה מספיק מקום להתקיים. ומה שכיף שאני יכול להמשיך להחליף צבעים. עכשיו, טיפ מאוד חשוב, אם אתם מחליטים להשתמש בטריק הזה עם גוון שחור, אז זה יוצא מזעזע. אפשר לפתור את זה, תסמנו את הדבר, קשו לחנונית אפקט, ותחליף את המצב מזוג מנורמל למולטיפליי. ומה שזה עושה זה בעצם ימזג את כל הצבעים שיש מתחת, זה בעצם מכפיל את כמות הצבעים. אם נגדיל פה את הגרדיאנט, תוכלו לראות איזה יופי זה עובד, ואם אני אשכפל את הסיפור הזה ונעיף את המולטיפליי, תוכלו לראות איזה זעזוע המוח זה נראה. אז מולטיפליי הוא חבר. זה גרדיאנט פדר, מקווה שפתחתי לכם את הראש, את העיניים ואת הרעיונות. Peace and love.